מפעל מים יפהפה ליד יומה, מקום שאכלנו שם, יש שם מחלבה, מפעל יפהפה עם דרך יפה, מאוד יפה. רותי, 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 תגידו משהו, וידאו. הנה רותי שם, ומפעל יפהפה. הנה רותי שם נמצאת רחוק, רותי נמצאת שם רחוק. הנה עכשיו היא באה, רואה את כל המפעל יפהפה, מקום יפה. שים משה, איזה מקום אנחנו נמצאים? איך קוראים למקום הזה? אין איזה שם, לא משנה, משהו. Waterfalls, איך אני אגיד לך, שכחתי את השם המדויק. שכח, ליד המחלבות. איפה אנחנו? אני אגיד לך את השם. דבר. גם אם לא תגיד, זה גם יהיה יפה. משהו, משהו. הנה,